חג שמח, בעזרת השם. אה? חבות, אני לא צריך את זה. כן. תשאיר את הכזה פה, אם נצטרך אותו, נדליק. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת לך לך שנת תשפ"ב עוסקת הפרשה בתחילתה בניסיון של לך לך מארצך. פותחת הפרשה ויאמר השם אל אברהם לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך ואעשך לגוי גדול ואברכך ואגדלה שמך ואהיה ברכה. חז"ל הקדושים במשנה במסכת אבות בפרק ה' אומרים חז"ל 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם להודיע כמה חיבתו של אברהם אבינו עליו השלום. חז"ל הקדושים במשנה לא מונים מהם 10 הניסיונות, הם רק מציינים 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו, אבל מה הניסיונות? אין פירוט. והיות ואין פירוט בדברי המשנה, אז רבו המחלוקות מה הניסיון הראשון, מה הניסיון האחרון, ומה הניסיונות שנמצאים בתווך. חלקם אומרים שהניסיון הראשון היה אור כסדים, זה הניסיון הראשון, וחלקם אומרים שהניסיון האחרון היה קבורת שרה, פרשת חיי שרה, זה הניסיון האחרון. אבל חז"ל הקדושים בשתי מקומות, גם במדרש בפרשת השבוע, פרשת לך לך, וגם בפרשת שבוע הבא, בעזרת השם, פרשת וירא, מביאים חז"ל את אותו מדרש, אמר רב לוי בר חייתא, שתי פעמים כתיב לך לך, פעמיים מופיע בתורה לך לך. הראשון, לך לך מארצך, פרשת השבוע שלנו, השני, ולך לך אל ארץ המוריה. ואין אנו יודעים איזה חביבה יותר, אם הראשונה או השנייה. אנחנו לא יודעים מה חביב יותר אצל הקדוש ברוך הוא, אם הראשונה או השנייה. מזה שנאמר בניסיון השני ולך לך אל ארץ המוריה, סימן שזה חביב יותר, ככה אומר המדרש. טוב, הדברים האלה כמובן צריכים ביאור, וכל אחד שואל את עצמו מה היה ההווה אמינא של חז"ל שהניסיון הראשון יש באותו משקל לניסיון השני. ניסיון ראשון בלך לך ואחרון בלך לך, ואינני יודע איזה מהם חביב יותר, אם הראשון הוא השני. אם אתה שם על כף המאזניים את הניסיון של לך לך מארצך מול הניסיון של לך לך אל ארץ המוריה ועלה הוא שם לעולה, איך אתה בכלל משווה בין הניסיונות האלה? מצאנו בדברי גמרא במסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, קח נא את בנך, אומרים חז"ל, אין נא אלא לשון בקשה. נא זה לשון בקשה, הקדוש ברוך הוא מבקש, לא כתוב לך לך נא. הקדוש ברוך הוא אמר לך לך, בלי נא. בעקידה מופיע לך לך, מה מופיע שם? קח נא את בנך. שואלים חז"ל, ולמה נאמר נא? כך שואלים חז"ל. והתשובה שחז"ל אומרים, למה נאמר נא? משל למלך בשר ודם,
שעמדו עליו מלחמות הרבה. מלך בשר ודם היו לו הרבה. מערכות כמו שצריך, וניצח בכל המערכות, ניצח את כל המלחמות. עמדה עליו מלחמה חזקה. יום אחד הגיעה מלחמה משמעותית מאוד, לא מלחמות קטנות, אלא מלחמה משמעותית. אמר לו, בבקשה ממך, עמוד לי במלחמה זו. אומר המלך לשר הביטחון שלו, לרמטכ"ל שלו, בבקשה, תנצח לי את המלחמה הזאת. שלא יאמרו ראשונות, אין בהם ממש. אחרת יגידו, מה? לא היה שום דבר. הבקשה, תעמוד לי בניסיון הזה, שלא יאמרו ראשונות אין בהם ממש. זה המשל, מה הנמשל? אף הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, נשיתיך בכמה ניסיונות ועמדת בכולם. עכשיו עמוד לי בניסיון זה, שלא יאמרו ראשונות אין בהם ממש. כשאתה קורא את דברי הגמרא הזאת משמע, שהניסיון האחרון שלך לך אל ארץ המוריה, מול הניסיון שלך לך מארצך, אין בו ממש. אתה שם אותם על כף המאזניים, אומר, תשמע, זה ניסיון, לך לך, לך לך על ארץ המוריה, זה ניסיון. הראשונות שלא יאמרו, אין בהם ממש. אם הוא יעמוד בתשע ובעשירית הוא לא יעמוד, יגידו שהניסיון הזה אין בו ממש. אז איך אתה אומר לי שהניסיון הזה שלך לך מארצך, זה ניסיון שלחזל יש ספק, אולי הוא בכף המאזניים, הוא שווה מול הניסיון שלך לך על ארץ המוריה. זו השאלה שצריכה ביהור. כדי להבין את הדברים, נתחיל דבר דבור על אופניו בסייעתא דשמיא וננסה להבין את זה עד כמה שידנו משגת. האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו, בפרשה זו, השאלה הראשונה שהוא שואל, מה היה הניסיון בלך לך? הרי הקדוש ברוך הוא מבטיח לו כאלה הבטחות מפליגות, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, ואברכך ואגדלה שמך ויהיה ברכה, מבטיח לו גם ילדים וגם ממון וגם פרסום, כאן יהיה אתה זוכה לבנים, שם תזכה לבנים. כל יהודי יודע שכאשר רחמנא ליצלן יש לו עיכוב בהולדה שלו, הוא לא זוכה עדיין להיפקד, מה הוא לא מוכן לעשות כדי להיפקד, מה הוא לא מוכן לשלם על זה. אם יגידו למישהו שכדי להיפקד הוא צריך לנסוע לאוסטרליה ולהיות שם 7 שנים ולאכול קולרבי עם הקליפה. נו, הוא לא יצא לשם לאכול, מה שיגידו לו לאכול הוא יאכל, כולל דלורית, מה שיגידו לו לאכול הוא יאכל. אז מה הניסיון הגדול של אור החיים הקדוש? אם מבטיחים לאברהם אבינו, לך לך מארצך, כאן יהיה אתה זוכה לבנים, שם תזכה לבנים. אברהם אבינו כבר נשוי 50 שנה, לא יום, לא יומיים. אברהם היה בן 25 כשהוא התחתן, הוא יוצא מחרן, הוא בן 75, הוא 50 שנה בלי ילדים. מבטיחים לו ילדים, למה שלא ילך? כך שאלו החיים הקדוש. אז מה הניסיון הזה שלך לך מארצך? כאן יהיה אתה זוכה לממון, שם תזכה לממון. כאן יהיה אתה זוכה לפרסום, שם תזכה לפרסום. כמה אנשים מפונטזים מוכנים לנסוע לאמריקה על חשש אולי הם יזכו באיזה משהו עבודה והם יכלו להיות מה שנקרא עשירים. על חשבון הפנטזיה הזאת הם מוכנים לנסוע ולעקור מהארץ הזאת וללכת על חשבון שאולי ימצאו את העץ שעליו גודלים השטרות של אלפי דולרים ועל ידי זה בעזרת השם יזכו להיות מיליונרים. כאן הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך מארצך ושם תזכה לממון, אז למה שלא ילך? שואל האור החיים הקדוש. והאור החיים הקדוש עונה תשובה שזה בעצם היה הניסיון. מה היה הניסיון? האם אברהם ילך כיוון שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו את כל המתנות הנלוות, או שהוא ילך כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותו? אברהם אבינו ילך כאשר דיבר אליו השם, או שהוא ילך כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו ילדים ופרנסה ופרסום, האם בגלל זה ילך? אומרת התורה, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. שואל האור החיים הקדוש, איפה דיבר? לא כתוב דיבר, לא כתוב וידבר אלוקים אל אברהם. כתוב ויאמר אלוק ויאמר השם אל אברהם. איפה אתה מביא דיבר? דיבר זה דיבור קשה, אמירה זה אמירה רכה, מכירים את זה פסוק פרשת יתרו, כה תאמר לבית יעקב, זאת אמירה רכה, כתוב ויאמר השם אל אברהם, לא כתוב וידבר. אז למה כתוב וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם? אומר אור החיים הקדוש, פשוט מאוד, זה גוף היה הניסיון, האם אברהם הולך בגלל ההבטחות שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו? אז אם היה כתוב וילך אברהם כאשר אמר לו השם, סימן שהוא הלך בגלל האמירה רכה, בתוספת כל התופינים שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו בעקבות ההליכה הזאת. והתורה לא כותבת את זה, אומרת התורה, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. הוא הלך כי הקדוש ברוך הוא אמר לו בלי, הוא ניתק את עצמו מהבטחות. גם ייתן לי, גם לא ייתן לי, יהיה לי ילדים, יהיה ממון, לא יהיה ממון, כן פרסום, לא פרסום. וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם,
הוא עשה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו מבלי להתחשב ולו במעט בכל ההבטחות המפליגות שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו על ההליכה הזאת. עד כאן הדברים שכותב אור החיים הקדוש. בספר פונים יופויס הוא מופיע או מביא עוד נקודה אחת כתוספת על העניין הזה, כמעט את אותם דברים אבל עם תוספת מעניינת מאוד. כוסף הספר פנים יפות, רש"י כותב, לך לך להנעתך ולטובתך. לכאורה, שואל הספר פנים יפות, אם אתה מבטיח לו להנעתך ולטובתך, יש כאן מיעוט, יש כאן מיעוט בניסיון, שהרי הוא מבטיח לו להנעתך ולטובתך, כדאי לך, על ההנאה שלך, לטובה שלך. אומר הספר פנים יפות דבר נפלא, דע לך שמאוד קל לקיים מצווה שאין לך ממנה שום טובת הנאה. למה? כי מצווה שאין לך שום טובת הנאה, אתה עושה את כל כולה לשם שמיים. למשל, אדם מניח תפילין. הוא מניח תפילין, יש לו איזו הנאה מיוחדת, אלא אם כן הוא מרגיש שהוא מתחבר לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מניח תפילין, ואני מניח תפילין. אבל אחד שמניח תפילין לראשו, הוא מקיים, הקדוש ברוך הוא אמר, כשאתם לאות על ידיך, ולא תשפוט בעיניך, אני עושה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותי. אדם הולך עם ציצית. נו, בסייעתא דשמיא, הוא מקיים את המצווה על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית. נו, ישנם אנשים שהולכים עם ציצית מצמר. ציצית מצמר. אז בחורף אולי תגיד, ברוך השם, זה חוסך לו סוודר. אבל בקיץ, שיש לו 45 מעלות ועוד גר בטבריה, בן פורץ יוסף, נו, הציצית מצמר הזה, הנאה גדולה, אין לו מלבישת הציצית הזאת. אז מה הוא מקיים אותה? כמצוות מלך, הקדוש ברוך הוא ציווה, והוא עושה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. אז זה המצווה של הקדוש ברוך הוא ציווה אותה. אומר הספר פנים יפות, חז"ל הקדושים אומרים שכר מצווה בעיים על מלכה, כך אומרת הגמרא במסכת קידושין. אבל הוא אומר, יש מצוות שיש גם שכר בעולם הזה, כגון מה? במצוות שיש בה מנעת הגוף, יש מצווה ברוך השם שנקראת עונג שבת, נכון? וקראת לשבת עונג לקדוש השם מכובד. נו ברוך השם, בסייעתא דשמיא תלכו לכל החנויות בבני ברק, תראו כמה אנשים מקפידים לקיים את המצווה הזאת בהידור. בסייעתא דשמיא 50 סוגים סלטים, 70 סוגי סלטים, בסייעתא דשמיא מצוות עונג שבת. נו, המצווה הזאת ודאי שלפני שהוא מכניס כל סלט הוא אומר לכבוד שבת קודש, חס וחלילה, לא התכוון חס וחלילה לנעת עצמו, הכל לכבודה של שבת. אין שום ספק שהוא לא מכניס שום סלט לכבודו, הכל לכבודה של שבת, רק חסר לבעלת הבית שחסר סלט אחת לכבודה של שבת, בסייעתא דשמיא. נו, אז הכל הוא עושה לכבודה של שבת ואין שום דבר שעושה לכבוד עצמו. נפלא ביותר. הוא אומר כאן, כאשר יש הנעת הגוף, ועם הנעת הגוף ביחד אתה מקיים את המצווה הזאת לשם שמיים, הוא אומר על דבר כזה משלמים במידה כנגד מידה גם בעולם הזה. גם בעולם הזה, למה? כי אם אתה מפחית מהנעת הגוף שלך ומוסר את הנעת הגוף שלך לשם השם, אתה לא לוקח את הנעת הגוף להנעת הגוף, אלא מה? גם את זה אני מקדיש לקדוש ברוך הוא. במידה כנגד מידה, כשהוא מבטל את הנעת הגוף, אומר הפונים יופויס, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו בעולם הזה הנעת הגוף אחרת. אומר אברהם שביטל את הנעת הגוף שלו בעניין הזה שלך לך מארצך, אף על פי שהקדוש ברוך הוא אמר לו להנעתך ולטובתך, אברהם אבינו לא הלך להנעתו ולטובתו, הוא ביטל את ההנאה והטובה שלו. אם הוא ביטל את ההנאה והטובה שלו, אמר הקדוש ברוך הוא, אפשר לשלם לו את השכר כאן בעולם הזה. כך מסביר הפונים יופויס את העניין הזה שלך לך להנאה ולטובתך. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת לקטע מהמדרש, המדרש רבה בפתיחה לפרשת השבוע, פרשה למתת עוד א'. ידוע לרבותינו שכאשר המדרש מביא פסוק ומביא עליו דרשה של חז"ל שעליה נאמר רבי יצחק פתח, רבי יהושע בן לוי פתח, רבי יוחנן פתח, סימן שהיה איזה קושי בפסוק ומשתדלים להביא ראיה מפסוק אחר כדי להסביר את הפסוק. המדרש בפרשת השבוע מתחיל כך: ויאמר השם אל אברהם לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך לארץ אשר אראך. רבי יצחק פתח, רבי יצחק בא להסביר את הפסוק הזה דרך פסוק אחר. מה הפסוק? הפסוק נמצא בתהילים מזמור מ"ה: שמעי בת וראי והתי אוזנך ושכחי עמך ובית אביך. זה הפסוק שרבי יצחק בא להסביר את הפסוק שנאמר בו ויאמר השם אל אברהם לך לך. ידוע לכולם, גמרא במסכת מגילה עמוד שלם, הגמרא מגילה דף י' אומרת, רב שמואל בר נחמני פתח, תחת הנעצות יעלה ברוש ותחת הסרפד יעלה הדס. רבי יהושע בן לוי אמר פתח והיה, ואמר והיה כאשר שש השם עליכם. רבי יוחנן פתח,
את הפסוק, זכר חסדו באמונתו, כל אחד פתח את המגילה והסביר אותה מאיזשהו פסוק. כשאתה בא להסביר מאיזשהו פסוק, סימן שמשהו קשה בהבנת הפסוק. אם כתוב היום הרשם אל אברהם לך לך, משהו לא מובן כאן, ויות זה משהו לא מובן, אומר בוא אני אסביר לך את זה דרך פסוק אחר. שואל הספר עץ יוסף, הספר עץ יוסף הוא אחד המבארים המדרש רבה, כמו שישפי תואר, מתנות כהונה, מהרזו, רשי, רשש, נזר הקודש, ישנו ביאור על המדרש שנקרא בשם עץ יוסף. יש לו, התאום, ביאור אותו ביחד, נקרא ענף יוסף. עץ יוסף וענף יוסף, אפשר למצוא את זה בתנחומה, יש גם על רבה. שואל העץ יוסף במדרש, מה היה קשה לו? מה היה קשה לרבי יצחק שהוא מביא את הראיה מהפסוק שכחי עמך ובית אביך? ואני אומר את הרעיון כפי שראיתי בכמה ספרים שמסבירים את העץ יוסף, מקור הדברים נמצאים גם באורחיים הקדוש שאפשר למצוא אותם בלי העץ יוסף. אומר העץ יוסף, וכך מסבירים אותו המפרשים, לרבי יצחק הייתה שאלה, למה התורה אומרת לך לך? למה לך לך? לך. למה לך לך? התורה הרי חוסכת במילים. שברשת שבוע שעבר הבאנו, הגמרא שואלת, למה כתוב מן הבהמה אשר איננה טהורה? למה לא כתוב מן הבהמה הטמאה? העריכה התורה עוד אותיות כדי לא, למה צריך להגיד לך לך? ויאמר השם אל אברהם, לך מארצך, למה לך לך? מה מונח בעניין הזה, לך לך? אז מה תגיד לי, אתה צריך את זה בגלל לך לך להנאתך או לטובתך? אז יהיה רק להנאתך, יהיה רק לטובתך. אז מה, למה אתה צריך לך לך? שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים, בשביל מה צריך את כל הפירוט הזה? ויאמר השם אל אברהם, לך אל הארץ אשר אראך. אם אתה הולך אל הארץ אשר אראך, אז גם עוזב את ביתו, וגם את ארצו, וגם את מולדתו. מה אתה צריך את כל הפירוט הזה? ויאמר השם אל אברהם, לך אל הארץ אשר אראך. בזה נגמר העניין. מה צריך את כל הפירוט הזה? לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך. שאלה נוספת שהיה קשה לרבי יצחק, למה התורה כותבת בסדר הלא נכון? אם אדם עוזב את בני ברק בדרכו לארצות הברית, אז קודם כל הוא עוזב את הבית שלו, אחרי זה הוא עוזב את העיר שלו, ואחרי זה הוא עוזב את הארץ שלו. זה הסדר הכרונולוגי של יציאה מהבית לכיוון חוץ לארץ, נכון? זה הסדר הנכון. אז איך צריך להיות כתוב? ויאמר השם אל אברהם, לך לך מבית אביך, מעירך ומארצך. זה הסדר. לא ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, לך לך מארצך, ומצאו בפסוק. לא זה הסדר שאמור להיות שם. הקדוש ברוך אומר לו, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך. לא זה הסדר צריך להיות כתוב. אלה השאלות שהיה קשה לרבי יצחק, שלכן הוא פתח וביאר את העניין הזה של שכחי ראי בת, שמעי בת וראי ואתי אוזנך, ושכחי עמך ובית אביך. אלה הדברים שמסביר הספר עץ יוסף. בא עץ יוסף ואומר תשובה, ואותם דברים תמצאו באורחיים הקדוש, לא צריך ללכת רחוק, נמצא כאן כמעט את אותם מילים. אומר הספר עץ יוסף, המדרש היה לו קשה השאלות האלה, ולכן אמר רבי יצחק, בציווי של הקדוש ברוך הוא לך לך, הוא מצווה את אברהם ללכת בשתי אופנים, אופן אחד גופני, שני נפשי. הוא צריך ללכת לא רק גופנית, יש אפשרות לעזוב את המקום, אני עוזב את חרן והולך לארץ ישראל, אבל הראש שלי, המחשבות שלי, כל המחשבות הרציפות שלי, הם כל הזמן על בית אבא. מה אבא שלי עושה עכשיו, מה סבא שלי עושה עכשיו, מה אחותי עושה עכשיו, מה הדודה שלי, מה נעשה ברחוב, וכל הזמן המחשבות שלי נתונות למקום מגוריי. אמר לה הקדוש ברוך הוא, לך גופנית ותתנתק מכל מה שהיה לך קודם. תתנתק מהכל. לכן נאמר, לך לך פעמיים. לך דבר ראשון גופני ושתיים נפשי. תתנתק ממה שהיה לך עד עכשיו. נפלא ביותר. אם ככה, אחרי שהתורה הסבירה לנו למה נאמר לך לך, כי התורה דורשת ממנו שני הליכות, א' גופני וב' נפשי, ודבר נוסף, רבותינו, דע לך שבבית התורה יכל לחסוך את זה ולומר, לך לך לארץ אשר אראך. אם היה כתוב רק את הקטע הזה, פירוש לדבר שאברהם אבינו עוזב מבחינה פיזית, עובד מבחינה גשמית, הולך מכאן אל הארץ אשר אראך. אבל הקדוש ברוך הוא רצה עוד דבר. מה הוא רצה ממנו? הוא רצה שאברהם אבינו יתנתק מבית הוריו גם מבחינה נפשית. לכן מה הוא אמר לו? לפי הקושי של הפרידה, הוא נתן את הכי פחות קשה בהתחלה. לך לך מארצך, הדבר ראשון תתנתק מהארץ שלך. קהל אנשים להתנתק מהארץ. הדבר הנוסף, תתנתק מהעיר שלך. השלישית, תתנתק מהבית שלך. אז הקדוש ברוך הוא נתן לו את הסדר הכי פחות קשה. מה שהכי פחות קשה הוא נתן לו ראשון. בסוף הוא אמר לו, מבית אביך. מה רצה ממנו הקדוש ברוך הוא? אמר רבי יצחק, אתה יודע מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שכחי
עמך ובית אבי, תשכח מהמקום שבו גדלת, תשכח ממנו. איך קוראים במחשב? דילייט, משהו כזה קוראים לזה, נכון? אתה לוחץ על המחשב, שוכח הכל, שכח את כל מה שהיה, תמחוק, הכל נמחק, אין לו תרח, לא מנטלאי בת קרנבו, שכח מהמשפחה שלך, שכח מהאחים שלך, מהאחיות שלך, שכח מהכל. אתה לוחץ, מחקת את הכל, זה מה שהקדוש ברוך הוא דרש ממנו. בא רבי יצחק ואומר, עכשיו אני אסביר לך, למה כתוב לך לך ולא לך, למה לך לך? גם גופנית וגם נפשית. זה דבר ראשון, והקדוש ברוך הוא לא קיצר ואמר לך לך לארץ אשר אראך, כי מה כותב לך רק לך לך לארץ אשר אראך, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא רק רוצה שתלך גופנית לארץ ההיא, אבל הקדוש ברוך הוא רצה שתלך גם נפשית. אל תיקח איתך את זיכרונות העבר, תשכח את הכל, שכח מהכל, אתה מתחיל מיתרת זירו, כתינוק שנולד דמי, תינוק לא מכיר שום דבר, מכיר רק את אבא שלו החדש, מי זה אבא שלו החדש? הקדוש ברוך הוא. שכחי עמך ובית אביך, תשכח את כל מה שהיה קודם. אלה הדברים שאומר העץ יוסף, על פי ביור נפלא שראיתי בספר ביקורי יעקב. בא הספר דעת שרגא, של הגאון רבי שרגא גרוסבר, זכר צדיק לברכה, שהבנים שלו הוציאו אחר פטירתו את השיחות שלו, היה משגיח בישיבת פונביש לצעירים, ושם הוא בא להסביר בכיוון אחר לגמרי על מה נאמר שכחי עמך ובית אביך. והוא אומר יסוד מדהים. לרב יצחק הייתה שאלה עצומה, ולכן הוא פתח בפסוק הזה. רב יצחק שאל את עצמו שאלה, אומרת התורה, וילך אברהם, כאשר דיבר אליו השם, וילך איתו לוט, לוט הלך איתו ביחד, מבלי להיכנס לשאלה מה פתאום אברהם לקח אותו. לא נכנס לשאלה הזאת, מותר היה לו לקחת אותו, אסור היה לקחת אותו, אברהם ריחם עליו כי הוא היה יתום, הרי אבא שלו הרן נשרף באש, הוא לקח אותו בגלל שאברהם ראה שיש בתוכו את דוד המלך, כמו שהבאנו לפני כמה שנים, הוא ראה שעתיד לצאת מנו דוד המלך, ולכן הוא לקח אותו. כל התירוצים שתגידו הכל נכון, ועל הכל ישנם שאלות והכל ישנם תירוצים. דבר אחד, אומרת התורה וילך איתו לוט, לא תלך איתו ביחד. הולך אדם כמו אברהם אבינו, אברהם אבינו, אבי האומה הישראלית, אברהם אבינו, אלוקי אברהם, אברהם אבינו, הולך איתו ביחד לוט. רבותיי, חז"ל הקדושים אומרים, אדם שנמצא בחנות של בושם, מה קורה לו? אתה מריח ממנו טוב, אה? נכון, כל אחד, ברוך השם, כולם מריחים ברוך השם טוב, אתה רק נכנסת לנתב"ג, אתה מריח את כל הדיוטי פרי, ברוך השם נפלא. למה נכנסת לנתב"ג? הכל מלא ריח. אדם שנכנס לבורסקי, אומרים חז"ל, הוא נכנס למקום של תעשייה של אורות, מה אומרים חז"ל, מה יש לו? הכל מסריח, זה לא צריך דווקא אורות, אפשר גם חנות דגים אותו דבר. זה לא משנה מה שאתה הולך, במקום שיש ריח, נספק בך. אומר הספר דעת שרגא, לרבי יצחק הייתה שאלה, וילך איתו לוט. אז איך יכול להיות שאברהם עולה לפסגות, מגיע עד לניסיון האחרון שלך לך אל ארץ המוריה, ולוט בכל מה... הוא נגלה אליו ואומר לו, לך לך מארצך. איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות שלוט, במקום לעלות עם אברהם אבינו, לא אותם רמות, אבל לפחות משהו, שיעלה ויתעלה. משווה לוט, אתה משווה לוט לאברהם אבינו. נכון, אני לא משווה. אבל זה שהוא הלך עם אברהם אבינו, זה היה חסד עבור אברהם אבינו או לא? היה חסד ודאי שכן. פרשת אומרת התורה, והיא בשחט אלוקים את הרי הכיכר, נקרא את זה בעזרת השם בשבוע הבא, מה כתוב בפסוק? ויזכור אלוקים את אברהם. אומר הרמב"ן שם, שם במקום, בפרק י"ט פסוק כ"ט, כי לוט נתחסד, נתחסד עמו לשוט בארץ, אשר ילך, והוא שנאמר, וילך איתו לוט. למה? כי הוא הלך להיות לו לצוות, הוא הלך להיות לו זיזוג לאברהם אבינו, כדי שאברהם אבינו לא יהיה לבד. רש"י אומר, ויזכור אלוקים, אומר רש"י, שהוא שמע במצרים שאברהם אבינו אומר, אחותי, והוא לא פתח את הפה. הרמב"ן אומר, לא, אתה יודע למה? הוא הלך עם אברהם אבינו, עשה חסד. רבותיי, הלא נכנס לדיונים ההלכתיים. גמרא במסכת ברכות נ"ד עמוד ב', הרואה את לוט ואת אשתו. לוט ואת אשתו. יפה, מה זה לוט ואשתו? הכוונה, נציב מלח. מה מברכים אחד שרואה את לוט ואת אשתו? מה מברכים? על אשתו של לוט דיין האמת. מה מברכים על לוט? מה מברכים על לוט? ברוך זוכר הצדיקים. ברוך זוכר הצדיקים. יפה מאוד. אומר רש"י, זכר את אברהם והציל את לוט.
אז תגיד, ברוך הוא זוכר את אברהם, למה אתה אומר ברוך הוא זוכר את צדיקים? פירוש הדבר שחזל הקדושים לא נותנים ללוט כל כך הרבה גמילות גנאי. ברוך זוכר הצדיקים. לוט היה אדם שהיה מוכן להקריב את עצמו ללכת עם אברהם אבינו. תגידו לי, תירוץ נפלא, והרבה אומרים את זה, אתה יודע למה הוא הלך איתו? כי אברהם בן 75 שנה, ואברהם זקן, אמר לוט זקן, ואין לו מי שילרש אותו, תמיד טוב להיות ליד זקן בלי ילדים לפני שהוא מת. לא תמר, תמיד טוב להיות לידו עם תפסים מוכנים לעשות מה שצריך לנוטריון. יש אומרים את זה, אני לא חולק. אבל בוא ותראה מה שחזל אומרים. חזל אומרים, מה אמר לו אברהם אבינו? כי אחים אנחנו. מה זה כי אנשים אחים אנחנו? אומרים חזל, קלסטר פניו של אברהם אבינו דומה ללוט. מה זה קלסטר פניו? מה דומה לו באף? מה זה דומה לו? דומה לו פירוש הדבר שהפנימיות, החלק הפנימי של אברהם אבינו והחלק הפנימי של לוט היה להם דמיון. זה לא סתם ככה. לוט היה אדם מיוחד, היה מוכן ללכת עם אברהם אבינו. היה מוכן להסתכל, לא פתח את הפה שלו, שאברהם אבינו אמר אחותי, והלך איתו ביחד. ומה קרה? עוזב את בית הוריו, עוזב את משפחתו, אין לו ציווי מהקדוש ברוך הוא, אין לו הבטחה שיהיה לו ילדים, אין לו הבטחה שיהיה לו ממון, אין לו שום הבטחה. והוא הולך, הולך לאיפה? הולך עם אברהם אבינו והולך איתו ומלווה אותו. שואל הספר דעת שרגא רבי יצחק שאל, תגיד לי, איך יכול להיות שאברהם אבינו עולה ומתעלה בפסגות ולא תחק כל פעם יש לו נפילה? איך יכול להיות? חוזרים ממצרים, הוא היה מאברהם אבינו במצרים. אברהם חוזר ברוך השם, במקנה, בכסף, ברוך השם, עשיר, פרעה היטיב לו, הכל נתן לו. וגם ללוט הולך את אברהם, היה צאן, אומרת התורה, ולא יכלו לשבת יחדיו. לא אפשר לשבת ביחד, למה? ברוך השם היה להם הרבה צאן, לא הספיק המרעה. אז מה קרה? לוט נכנס לראות בשדות זרים, והתחיל לקחת בשדות זרים. הרב הוא רואה אברהם, אם רואה לוט, אמרו מה? אמרו לנו הארץ. מה לנו הארץ? פשוט מאוד. בגלל שהקדוש ברוך הוא הבטיח את הארץ הזאת לאברהם אבינו, ואברהם אבינו אין לו ילדים, אז ניקח על חשבון. מה פתאום על חשבון? אומרת התורה והכנעני והפריזי, אז הוא שבארץ, זה לא שייך, אז מה הוא לוקח? לוקח, שיהיה על חשבון. מה אומר לאברהם אבינו? ייפרד נא מעליי. עם השמאל והימין, הימין והשמאל, בוא ניפרד. רבותיי, מה זה בוא ניפרד? מה היה צריך לוט לומר? אני אברהם, אני ממך לא נפרד. אני לא באתי אתך מחרן לארץ ישראל כדי להיפרד ממך. יש מריבה עם הרועים, הרועים תלכו הביתה, מפטר את כולם, מוכר את כל הרכוש, אני איתך אברהם עד יום מותך, לא עוזב אותך. לא עוזב אותך לרגע. נו, איך אתה מבין את הדבר הזה? אומר לוט, מפרד? בבקשה, ניפרד. מה, איפה הולך? הולך לגור בסדום. מה? כי כולם משקה, אומר רשי, מה זה כולם משקה? מה אומר רשי? הכל מלא עריות. מצא לו איפה ללכת לסדום, הכל מלא עריות, לכן בחר לו שם. ומה הוא אומר לאברהם אבינו? אומרת התורה, כתוב בפסוק מה? ויישא לוט מקדם. אומר חז"ל, מה זה ויישא לוט מקדם? הסיע עצמו מקדמונו של עולם ואמר, אי אפשי לא באברהם ולא באלוקיו. שום דבר, לא רוצה ש... מה אי אפשי לאברהם אלוקיו? אתה עזבת את הבית של אבא שלך, השארת את אמא שלך אלמנה. הרן מת על קידוש השם. הרגו אותו, תישאר אמא שלך אלמנה, תגדל אותה. לא, אני הולך עם הדוד שלי אברהם אבינו, דבוק באברהם אבינו, מבחר אמין. אברהם אבינו, האבא הראשון של עם ישראל, אני לא עוזב אותו. אז איך קרה דבר כזה? שאברהם אבינו הולך ומתעלה, ולא, אתה אומר, כמה לירות? עוזב את הכל, מוכן למטוש את הכל, ייפרד. מה צריך להגיד לו אברהם? ייפרד נע מעליי, אברהם, אני בחיים לא עוזב אותך. לא עוזב אותך בעד שום הון שבעולם, אני מוכר את כל העיזים האלה, לא שווה לי טריליארד עיזים לעזוב אותך. ולא, הוא עוזב אותו על המקום, בוחר לו את סדום, אמר בקשה, נמאס לי מאברהם, נמאס מהכל, מה קרה לו? אומר הספר דעת שרגא, זה מה שהיה קשה לרבי יצחק. וילך, אומרת התורה, לך לך מארצך. וילך איתו לוט. אתה יודע מה ההבדל בין לוט לבין אברהם? לא כתוב וילך וילך איתו לוט. מה כתוב אצל לוט? רק וילך אחד. מה כתוב אצל אברהם אבינו? לך לך פעמיים. למה פעמיים? אתה תעזוב את המקום מבחינה פיזית, ותעזוב את המקום מבחינה נפשית. אצל לוט הוא לא עזב את המקום מבחינה נפשית. מה כתוב אצלו? וילך איתו לוט, רק הליכה אחת, לא לך לך. הליכה אחת, מה הוא עזב אותו? מה הליכה אחת? רק גופנית. הוא נשאר כל הזמן
בחבילות הקודמות. כל דבר החזיר אותה אחורה. אבא שלי והסבא שלי יצרן פסלים, והדוד שלי יצרן זה. כל הזמן הוא חזר אחורנית. הקדוש ברוך הוא נתן עיצה לאברהם אבינו. אתה רוצה לגדול? תזרוק את כל הזיכרונות העבר. תזגוק. אין לך שום קשר עם העבר. תתנתק. תשכח את עמך ובית אביך, שכחי עמך ובית אביך. לוט לא היה לו את זה. מה היה ללוט? רק לשכוח מה? דבר אחד לשכוח. את מה? הוא עזב את המקום. הוא לא התנתק ממקודם. רבותיי, ברגע שהוא לא התנתק ממקודם, בכל תקלה, בכל בעיה, הוא חזר בחזרה לסיפור הקודם. בכל בעיה הוא חזר בחזרה למה שהיה קודם. זה הבעיה הייתה שלוט, ולכן לוט נפל בכל מהמורה. לכן, רבותיי, מופיע בהמון ספרים, שאדם שעבר עבירה, שהפעם לא יחשוב עליה. לא יחשוב עליה. למה? כי ברגע שאתה חושב על העבירה, אתה יודע מה התוצאה? אתה מתחרט על העבירה, אבל על הדרך אתה חושב עליה. אוי, אמרתי, השם ירחם. אבל בראש שלך אתה אומר, השם ירחם, אבל היה די נחמד. אתה די נחמד. אל תחשוב על זה בכלל, אל תחשוב. אתה רוצה לגדול, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, תתנתק ממה שהיה מקודם. אל תחשוב על בית אביך. לך לך, תעזוב אותך פיזית, תעזוב אותך נשית. אצל לוט הוא רק עזב פיזית. הוא נשאר מחובר למקודם. אז כל בעיה שהייתה לו, הוא חזר בחזרה נפילה. ייפרד נא מעליי, אי אפשי לא באברהם ולא באלוקיו, יידרדר. נכון, היו לו עדיין מידות טובות, שבאו המלאכים לסדום, הוא היה מוכן לשלם את החיים שלו, וירח אותם במסירות נפש. נכון, מצות עפה להם, הכל נכון. אבל למעשה, למעשה, באותו רגע שהוא לא שכח את בית אביך, זה מה שקרה, זה התוצאה שקרתה. אומר הספר דעת שרגא, הדבר נפלא ביותר. כתוב כאן בפסוק, וילך אברהם, נקרא את הפסוק בפנים, ויצאו ללכת ארץ כנען, ויבואו ארץ כנען. אומר, אם ויצאו ללכת ארץ כנען, למה שלא יבואו? אם היה כתוב, ויבואו ארץ כנען, מה זה ויצאו ללכת ויבואו? הוא אומר, דבר נפלא, לא יודעת שרגא, ראיתי זה במקום אחר, אולי כן הוא אומר את זה. אומר, פשוט מאוד. בדרך כלל שאתה אומר למישהו, שכחי עמך ובית אביך, אם אתה אומר לו לשכוח מה התוצאה, הוא לא שוכח. אם אתה אומר לו תביא 5 מוצרים מהמכולת, הוא מביא רק 3 מתוך 5, כי הוא שכח 2 על הדרך. אם אתה אומר לו תשכח, אז מה קורה? הוא תמיד זוכר. אמרת לו תשכח, הוא תמיד זוכר. קראתי פעם באיזה ספר, אני לא זוכר, היה באיזה מלכות אחת, יצאה למלחמה, מלחמה קשה מאוד, מלחמה, קרא המלך, קרא לרב של המקום, לא זוכר את שמו, קרא לרב. קרא לרב, אמר לרב, אני יוצא למלחמה, זה סודי, אבל אנחנו עכשיו מתכננים, מתקפה חסרת תקדים. תדע לך, הוא אומר, אם אני נופל במלחמה הזאת, אני קשל, אתה הראשון שאני תולה אותו בכיכר העיר. אתה הראשון. אומר לו, למה? מה עשיתי? אומר, אתה יש לך כוח תפילה? אתם יכולים להתפלל ולהציל אותי. כנס את כל היהודים, תעשו עצרת תפילה. אם אני נכשל, אני מוריד לך את הראש. הרב נכנס לחרדות, אבל לא יודע מה לעשות, מה, אני יודע אם אתה תיקשל או לא, אני יכול להתפלל, אבל מי אמר שהקדוש ברוך הוא ישמע לתפילתי? מי אמר? לא, הוא לא ידע. הוא אומר למלך, אתה יודע מה? אנחנו נתפלל ואתה תצליח. 100%, אבל יש לי תנאי אחד. כל הימים שאתה נלחם, אוי לך, אם תחשוב על פילים לבנים. אומר לו המלך, למה שאני אחשוב על פילים לבנים? אין בכלל פילים לבנים, יש רק אפורים. אמרתי, זה מה שאמרתי. אל תחשוב על פילים לבנים. אם אתה חושב, התפילה לא תתקבל. נו, מה חשבתם? אם הוא אמר לו שלא יחשוב, כל יום, כל 5 דקות הוא אמר, רגע, הפיל הזה לבן או לא? אם אתה אומר לו, שכחי עמך ובית אביך, אומרת התורה, ויצאו ללכת ויבואו. אם אותו שכחה כשהוא יצא, הוא שכח. גם כשהוא בא לארץ ישראל, הוא שכח את בית אביך. לא נזכר, כי בדרך כלל אתה אומר למישהו לשכוח, אז מה התוצאה? אז הוא זוכר כל הזמן. אומרת התורה, ויצאו ללכת ויבואו, כמו שהוא שכח ביציאה, אותו דבר הוא שכח כאן. כך אומרים המבארים דבר נפלא. טוב, רבותיי, אחרי שלמדנו את זה בסייעת הדשמיה, אני רוצה להיכנס לסוגיה. והסוגיה שאני רוצה להיכנס לזה, היא פשוט להסביר מה זה הניסיון הזה שלך לך מארצך. אנחנו מסתכלים, ניסיון, מבטיח לו, רכוש, מבטיח לו, ילדים, מה הניסיון הקשה הזה? רבותיי, שימו לב לדבר מדהים. ישנו פסוק בתהילים, מזמור פי,
אומר דוד המלך אלוקים צבקות שוב נא בית משמיים וראה ופקוד גפן זאת. על מי נאמר הפסוק הזה? אומרים חז"ל במדרש רבה בראשית רבה פרשה נון ג', אומרים חז"ל אלוקים צבקות שוב נא, שוב נא ועשה את מה שאמרת לאברהם אבינו. מה אמרת? הבית משמיים וראה. מה אמרת לו בפרשת השבוע? ויוצא אותו החוצה ויאמר הבט נא השמיימה וספור הכוכבים אם תוכל לספור אותם גם זרעך ימנה. אומר דוד המלך ריבונו של עולם אלוקים צבקות שוב נא הבט משמיים וראה ופקוד גפן זאת. מה זה ופקוד גפן זאת? כנסת ישראל נקראת בשם גפן שנאמר גפן ממצרים תסיע, נכון? אשתך כגפן פוריה. ופקוד גפן זאת תזכור מה שנאמר בתורה בפרשת שבוע הבא, והשם פקד את שרה כאשר אמר, כך אומר המדרש רבי פרשן נון ג'. מה הפסוק הבא אחרי זה? זה פסוק תתוו, מה נאמר פסוק תזיין באותו פרק? וחנה אשר נטע ימיניך על בן אימסת לך. איך כתוב וחנה? אתם יודעים איך הוא כתוב בתהילים? יש חף רבתי, נכון? חף גדולה יש שמה. וחנה אשר נטע ימיניך, כולם מכירים את השיר הזה, וחנה אשר נטע, נכון? כולם משירים, אם לא שואל מכיר תהילים, מכיר את השיר לפחות. טוב, נפלא ביותר. מה נאמר שם? וחנה אשר נטע ימיניך, על בן אימסת לך. מה זה חנה? מה זה חף נוני? מה זה? מה זה המילה הזאת? חף נוני. למה? יש הבעיות? מה? הכל בסדר, אומרים תהילים, זה זורם, נכון? מור השם. מה זה? מה אתה אומר? וחנה אשר, מה אתה אומר? וחנה אשר נטע ימיניך? לא יודע, אמרתי 70 שנה, נשאר עוד 50. נמשיך הלאה, זה זורם, אף אחד לא נעצר. רשי במקום, אומר, אתה יודע מה זה מחנה? פסוקים בתורה, לא צריך ללכת לאולולולו. הכיור, מה יש לו? כיור? זה קנור. בעוד שלושת ימים יישא פרעה את ראשך מעליך וישיבך? קניך, מה? צריך ללכת רחוק. מה זה קניך? מה זה קניך? אומר רשי כאן מלשון בסיס. בסיס, כאן. הכיור וכנור. בעוד שלושת ימים יישא פרעה את ראשך וישיבך על כנך, הוא יחזיר חזרה למקום שלך. אז זה בסיס. אומר רש"י, מה כתוב בפסוק? וחנה אשר נטע ימיניך. כנה זו כנסת ישראל, שמבוססת, אומר רש"י, מיוסדת, איפה? אשר קנתה ימיניך בארץ ישראל. נטעת ימיניך מיושבת כאן בארץ ישראל. על בן אימסת לך, הקדוש ברוך הוא אימץ אותנו, ונתן לנו את ארץ ישראל. ואנחנו נשארים בנים להשם אלוקיכם, וחנה אשר נטע ימיניך, אתה הקדוש ברוך הוא נטעת את ארץ ישראל, לעם ישראל שנקראים בשם קנה, כי הם הבסיס של הקדוש ברוך הוא בעולם. בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בראשית בור אלוקים, בשביל ישראל שנקראו ראשית. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו וחנה, אנחנו הבסיס של העולם. אנחנו הבסיס של העולם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל, וזאת הארץ שלנו. אשר נטע ימיניך על בן אימסת לך. הקדוש ברוך הוא אימץ אותנו ונתן לנו את האימוץ הזה, וזה היסוד הגדול. לקחתי את רש"י, במצודות יש פירוש אחר, באבן עזרא פירוש אחר, לא ניכנס כרגע, נסתפק ברש"י. רבותיי, מחר התאריך יהיה כמה? ט' בחודש מרחשוון, נכון? שבת קודש כמה יהיה? י'. בי' יום כיפור לפני 30 יום. יום כיפור היה לפני 29 ימים, למרות שזה נראה לפני 29 שנים. זה היה לפני 29 ימים בדיוק. ביום כיפור בבוקר אמרנו כולנו בהתרגשות גדולה, אני אומר כולנו, אחינו האשכנזים בלבד. כי אצל הספרדים זה לא נמצא. אני מקריא לכם את הנוסח. היום ייכתב בספר הזיכרונות החיים והמובס. אמרנו כולנו קהל וחזן ביחד בצעקות נוראות ריבונו של עולם, היום ייכתב בספר הזיכרונות החיים והמובס. קומינו חנינו בעד הנפש חנינו פני דר עליון. איך פנינו לקדוש ברוך הוא? אומר הפייטן, היום יום כיפר ייכתב בספר הזיכרונות החיים והמובס. עם ישראל תתעוררו, תתעוררו, עכשיו השעה 9 בבוקר, בעזרת השם עוד 10 שעות תצעק וחותמנו, תתעורר עכשיו. איך הוא פונה אלינו? אנא קנה, בבקשה כנסת ישראל שקוראים קנה, בבקשה ממך, איורינה, איתוררינה, עמדינה, התייצבינה,
קומינה, חלינה, בעד הנפש, חנינה, פני דר עליון. והפיוטים של הספרדים זה לא מופיע. לא ספרדים ולא תימנים, בדקתי, לא מופיע. ממילא, השאלה אינה עליהם, השאלה עלינו. למה בחר הפייטן את השם קנה? למה קנה? תקרא לנו, מה על הגפן? מה רע בגפן? מה, לא רצו להזכיר לך אוכל? מה, למה לא גפן? חסרים שמות לעם ישראל? אנא קנה, בבקשה, קנה, אתם הבסיס, אתה זוכר תהילים, מזמור פי. מה קנה, מה קרה? טוב, בסדר, אמרנו לפני חודש, יש לנו בעזרת השם עוד 12 חודשים, אני אטפל בזה עד אז. בסדר גם. רבותיי, יש משהו בעוד 6 חודשים. 6 חודשים, צריך להתכונן, בסייעתא דשמיא. וזה פלא גדול. מה פלא גדול? בעזרת השם בליל הסדר, בעזרת השם עוד 6 חודשים, מי שכבר התחיל להתכונן בעזרת השם, התחיל לנקות, יודע בעזרת השם. יש לנו השנה, שנה מעוברת. גומרים לאכול סעודה של שולחן עורך, מה עושים? צפון. גמרנו צפון, מה יש לנו? ברך. מה יש אחרי ברך? הלל. עושים אחרי זה הלל, את החצי השני של ההלל, אחרי זה מברכים על הכוס הרביעי, ואחרי זה מתחיל נרצה. יפה מאוד. מה כתוב בנרצה? אחד מגדולי רבותינו בדור שלפני רש"י. דור לפני רש"י. הפייטן, הוא היה פייטן, היה גאון הגאונים, קראו לו רבי יוסף טוב אלם, זה השם שלו. אחד מגאוני צרפת, רבי יוסף טוב אלם, רש"י מעתיק אותו, תוספות מביא אותו, רש"י בקסובס מביא אותו, רש"י בחולין מביא אותו, תוספות מביא אותו בנוזי, בעבודי זורי, כולם מביאים אותו, רבי יוסף טוב אלם. מה הוא חיבר? פיוט על נרצה. יפה מאוד. מה? חסל סידור פסח כהלכות. זה הפיוט של רבי יוסף טוב אלם. נפלא ביותר. מה? חסל סידור פסח כהלכתו, נכון? ככל משפטו וחוקתו. אבל יש המשך. הספרדים עוצרים פה. זהו. זהו. עד כאן. האשכנזים יש להם המשך. כדאי לכם להתארח אצל האשכנזים גם אם אין אורז. תשמעו את השיר. מה יש בשיר? תשמעו בשיר. כאשר זוכינו לסדן, רואי סדן, כן נזכה לעשוי סוי. מה אחרי זה? זוך שוי חן מאוינו, כוי מהם, כהל הדס ממונו, בקור אויב נהל ניטי. קאנו, יופי, יודעים לשיר ברוך השם. מי זה קאנו? מי זה קאנו? זה מהיום כיפור. איך הסתדרת שם? גם פה. למה לא בקורם נעל ניטי גפן? לא, גפן, 4 כוסות, מספיק. קנה עכשיו יותר טוב, זה חלק. למה קנה? קנה, למה לא? קנה זה טוב, קנה זה הולך טוב, זה 3 אותיות, תהפוך אותם, זה אותיות כהן, נכנס, אורך השם. למה לא? הכל בסדר, יפה מה. בקורם נעל ניטי קנו, דויים לציון ברינו, הקדוש ברוך הוא ייקח את עם ישראל, יחזיר אותם מכל הגלויות. נפלא ביותר. על הספרדים אין לי שאלה, מי שלא אומר את זה, לא אומר את זה. מהספרדי אחד אמר לי מקודם השיעור שהוא אומר את זה, למה? הוא קנה אגדת, ברוך יאמרו. אז הוא, יופי. אז ברוך השם הוא אומר את זה, נפלא ביותר. אבל מי שלא, לא אומר את זה בשוק האגדות של ספרדים, לא אומר את זה, נפלא ביותר, רבותיי. מה זה קנו? בא רבינו הפענח רזה מבעלי התוספות, אומר, אתה יודע מה זה, קנו? קנו, אתה יודע כמה הוא בגימטריה? 75. ולפי שאברום הובינו יצא מחרן לארץ ישראל, אומרת התורה, בן כמה היה? בן 75. לכן כנסת ישראל נקראת קנה. למה? כדי לזכור שאברהם אבינו היה בן 75 בצאתו מחרן. הבנת? אברהם אבינו יצא מחרן, היה בן 75, הנציחו את זה בחותמת הדורות, יש שם לעם ישראל. מה השם? חף נון היי, חנה אשר נטע ימיניך, על בן אמא צמח, אנא קנה, בקורב נעל ניתקנו. מה זה בקורב ניתקנו? כי אברהם אבינו יצא בגיל 75 מחרן לארץ ישראל. בא רבי אליעזר מגרמאי זה הרוקח, ואומר מה? בשיר השירים בפרק ראשון, הנך יפה רעייתי, הנך יפה. שואל הרוקח, למה הנך יפה? למה הנך יפה? אומר הרוקח, אתה יודע למה הנך יפה? כי אבא שלך, אבי האומה הישראלית, איך קוראים לו? אברהם. בן כמה יצא מחרן? בן כמה הוא היה? 75. כמה זה הנך בגימטריה? 75. הנך יפה רעייתי. אתה יודע למה אתה יפה?
כי הסבא שלך, קוראים לו אברהם אבינו, יצא מחרן לארץ ישראל, היה בן 75. רבותיי, זה הניסיון הראשון של לך לך. לך לך בן 75. אחרי זה בא רעב, ואחרי זה בא מלחמת המלכת, לקיחת שרה לבית פרעה, ואחרי זה מלחמת המלכים, ואחרי זה אבי מלך, ועשר ניסיונות. אין שם ששרה נלקחה לבית פרעה, אין שם ששרה נלקחה לבית אבי מלך, אין שם ששרה היה מלחמת המלכים, אין שם לברית מילה, אין שם לגירוש ישמעאל. על מה יש שם? אברהם יצא בגיל 75, אז מה קרה? איזה מזל 75 מסתדר עם קנה. מה היה קורה עם זה 77 וחצי? מה קרה? שהוא יצא בגיל 75, אז מה אתה נותן כאן שם? שם שלם, קנה אשר נתן, הנח יפה רעייתי. מה קרה? אתם יודעים מה כתוב כאן בבני הכרזה הזה? הניסיון הזה שווה שם. הניסיון הזה שווה לתיעוד נצחי. שווה לתעד את עם ישראל לנצח בשם הנח יפה רעייתי. שווה לתעד את עם ישראל לנצח ולקרוא אותו קנה אשר נתן ימיניך. ונקרוא אותו בליל הסדר בקרוב נהל ניתי קנה. ולאמר אנא קנה. אתה בא בכל המחשבות האלה לומר שווה לקרוא לעם ישראל קנה, כי הסבא שלהם, אברהם אבינו, יצא בן 75. מה קרה? מי לא היה הולך? שואל האור החיים הקדוש. קל שבקלים היה הולך. אתה מבקש כל ראש השנה, עוד יזכור לנו אהבת איתן אדוננו. ובבין הנעקד ישבית מדננו, בזכות התם יוציא, עוד יזכור לנו אהבת איתן אדוננו. אהבת איתן זה אברהם אבינו, איזה אהבה לקדוש ברוך הוא. בגיל 75 עוזב את הכל, עוזב את בית הרב, עוזב את בית הרב, שכחי עמך ובית אביך, לך לך, גם פיזית, גם רוחנית, אברהם אבינו עוזב והולך לארץ ישראל. אין לך מושג את גודל הניסיון הזה, אין לך מושג, אומר הפענח רזה, אם הקדוש ברוך הוא לנצח קבע את השם שעם ישראל בשם קנה, אנא קנה, אתה אומר, בקרוב נהל ניתה קנה, ואתה אומר קנה, הבן עם הסתלך, תזכור, הקדוש ברוך הוא קבע את השם הזה, מה זה השם הזה קנה? על שם שאברהם אבינו הלך בגיל 75 שנה. אלוהי גוברו! אין הנצחת שם, לא על תפיסת שרה על זה פרעה, ולא על ידי אבי מלך, ולא גירוש ישמעאל, ולא מלחמת המלכים. שם עם ישראל קיבל הנצח, שם קנה על הניסיון הראשון. מה יש בניסיון הזה? מה קרה? ויקח את המאכלת, מה נקרא שמה מאכלת, אומרים חזל? שאנו אוכלים בזכותה עד עצם היום הזה. קנה! אנחנו אוכלים בזכותה עד עצם היום הזה, עם ישראל נקרא לנצח בשם הזה, בגלל שאברהם אבינו הלך בגיל 75 שנה. מה יש כאן? מה קרה כאן? טוב רבותיי, אני רוצה לומר תירוץ. התירוץ הזה יסביר לנו התחלה של הסבר, מה זה ניסיון ראשון בלך לך ומה זה ניסיון אחרון בלך לך. רבותיי, אברהם אבינו קיבל שלוש הבטחות. מה הוא קיבל הבטחות? אתה תזכה לילדים, אתה תזכה לממון ותזכה לפרסום. ככה הקדוש ברוך הוא אמר לו, ואעשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך. זה מה שהוא הבטיח לו. יפה מאוד. אברהם אבינו בא לארץ ישראל, נכנס לארץ ישראל, מה הוא עושה? כל מקום הוא אומר, רבותיי, יש קדוש ברוך הוא בעולם. אני נציג של הקדוש ברוך הוא, באתי להגיד לכם שיש מנהיג לבריאה. כמו שאומר לכם חז"ל, ראה בירה דולקת. הלך ממקום למקום ואמר, יש מנהיג לבריאה. הוא מזיח את השמש, הוא פותח שערים בתבונה, משנה עיתים ומחליף את הזמנים. הקדוש ברוך הוא יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. הקדוש ברוך הוא מאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים, ובטובו מחדש בכל... אברהם הלך ממקום למקום ואמר, רבותיי, למי אתם מאמינים? אברהם אבינו ניהל ויכוחים עם כל אחד ואחד שבא ואמר לו, אני מאמין בשמש ואני מאמין בירח וזה מאמין בעץ וזה באבן וזה בדולר, כל אחד במה שהוא ימין, אברהם מחץ אותו. כותב את הגמרא במסכת בבא בתרא, אבן מרגלית יקרה הייתה לאברהם אבינו בצווארו, בצווארו היה לו אבן, מרגלית. אומרים חז"ל מדרש פרשת השבוע, גמרא בבא בתרא ט"ז, שואל רבינו בחיי, מה היא עושה על הצוואר שלו? מה יש בצוואר? למה צוואר? איפה יש אבן יקרה? איפה שמים אותה? איפה שמים אותה? על הראש. מי שם בגרון? בגרון שמים קנולה. מי שם בגרון אבנים יקרות, מרגליות? מי שם שם אבנים? אומר רבנו בחיי, אתה יודע למה הוא שם את זה בגרון? כל מי שהיה מסתכל באבן הזאת היה מתרפא. רבותיי, מי היה חולה אז? מי היה חולה? הראשון שביקש חולי, איך קוראים לו?
יעקב אבינו, מי היה חולה? איזה חולה? אבן אתה לאברהם אבינו, באיזה צווארו? כל מי שראה אותה מתרפש, או רבנו בחיי, מי חולה? מה חולה? למה זה בצוואר שלו? רבותיי, אתם יודעים מה זה? כותב רבנו בחיי, וכך מופיע בתשוב ושרש בו. אברהם אבינו היה משכנע אנשים חולי נפש. חולי נפש, לא הכוונה חולה שיש לו קורונה, ולא חולה שיש לו שפעת, הוא היה מרפא חולי נפש, היו הולכים אחרי עבודה זרה, לוקחים אבן שיצרו אותה לפני חצי שעה, לוקחים עץ שלפני רבע שעה הוא היה גוש עץ, ועשו לו במכונה, עשו לו פרצוף, והוא עושה קוירים לפני האבן הזאת. אמר, תגיד, אתה דפוק. אני לפני רבע שעה הכנסתי אותו למכונה. הוא יותר צעיר ממך ב-48 שנים. למה אתה משתחווה? תגיד, אתה בסדר? הלך אברהם אבינו בכושר השכנוע שלו, ושכנע בן אדם, תפסיקו להשתגע. אומרת הגמרא, אברהם אבינו תלה אבן בצווארו, איך אומרים על מישהו? פה מפיק מרגליות. מה זה פה מפיק מרגליות? איזה מרגליות יש לו בפה? הוא מפיק מרגליות לשכנע אנשים להתנתק מחולי הנפש שלהם. כל מי שהיה מסתפק באברהם אבינו, לכן זה בגרון, כי הגרון יש מטרי הכל, אומר רבנו בחיי. כאן הוא היה משכנע אנשים, זה הכוח של אברהם אבינו. אברהם אבינו בא ועבר ממקום למקום, כל מי שהוא פגש, מה אתה עובד? אומר, אני עובד לאכול, אני עובד לזבוב. תגיד, אתה בסדר אתה? אתה בסדר? וכך היה משכנע, אומר הרמב״ם. אסף מסיבו הרע, אומר הרמב״ם, אלפים ורבבות. אברהם אבינו מגיע לארץ ישראל, מה הדבר הראשון שהוא פוגש? רעב. והי רעב בארץ. אומרים חזל, באף מקום בעולם לא היה רעב. איפה היה רעב? איפה שאברהם נמצא יש רעב. איפה שהוא בא יש רעב. אמרו לאברהם, אברהם, אתה אמרת שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס מקרני רעמים עד ביצי קנים, הוא מוריד גשם, הוא מביא רוח, הוא משקיע את השמש, הוא מזריח אותה. איפה, למה אין אוכל פה? עד שלא היית פה, היה אוכל בשפע. רק באת לפה, הבאת את כל המחלות. אתה אחראי על הרב, אתה הבאת אותו. נו, היה לאברהם ברירה, מה הוא עשה? הלך למצרים. יפה מאוד. אברהם רוצה פרסום, נכון? פרסום, אגדה שמך, איפה שהוא הולך אומרים, הנה זה הביא רב, הנה זה הביא רב, זה הביא רב, הנה הוא זה עם הזקן הגדול, הנה הוא הביא רב, הוא והחבר שלו, הם הביאו רב. מה יש לאברהם ברירה, מה עשה? הולך למצרים, אמרו לו, שמע, מצרים זה אנשים לא טובים, אשתך יפה, בעיה, נו מה עושים? הלך לנגר וקנה ארון, אור השם ארון, עם שתי צדדים של לסחוב אותם, הוא מצד אחד, לוט מהצד השני, שם חורים ששרה תוכל לנשום ולוקחים, באים למעבר הגבול, שואל המוחה, סליחה אדוני, מה יש בפנים? אומר לו, מה אכפת לך? מה זאת אומרת? יש פה טבלה של מיסים, תגיד. אומר, מה תקרת המס הכי גבוהה? הכי גבוהה, כמה זה? אומר, $500 לקילו. אומר, בבקשה, קח כרטיס אשראי, תעביר. בבקשה. אם אתה מוכן לשלם $500 בלי להתבלבל, מי יודע מה יש בפנים? תפתח את הקופסה. אומר, מה אכפת לך מה יש בפנים? אני מוכן לשלם, כשאתה רוצה $600, ככה, עזוב, תשקול את המשקל, 70 קילו, תעשה כפול $600, ככה כסף, מה אתה? תפתח הקופסה! והוא פותח הקופסה, מה מוצא בתוכו? גברת, סליחה, מה זה? זאת אחותי. למה היא בקופסה? אין לה תו ירוק. הכנסנו אותה. הכנסנו אותה. ככה שלא יתפסו, היא באה בלי תו ירוק, לא קיבלה חיסון שלישי. ברוך השם. לך תסביר למישהו למה היא בקופסה. אתה יכול להסביר למישהו? עכשיו תאר לעצמך שיש שם גם, איך קוראים לזה? איזה טלפון שאפשר לצלם את האירוע הזה. מה הכותרת הראשית מחר באלגמיינה קהיר? מה הכותרת הראשית מחר? הרב של היהודים ניסה להבריח גברת בקופסה, אין לה תו ירוק. נו, זה כותרת, אני אתן לך פרסום, וואה, איזה פרסום. חבל על הזמן, איזה פרסום, פרסום גדול מאוד. יפה, רעב יש, פרסום כבר גם כן יש. ברוך השם, איפה אשתי? אומר, לקחו אותה לפרו. ברוך השם, אצל פרו, הבטחת לי? יהיה לך ילדים. ממי? אם אשתי אצל פרו, איפה ילדים? איפה ילדים, אשתי אצל פרו? אברהם אבינו פרסום יש לו כבר, ברוך השם. כותרת ראשית באלגמיינה ז'ורנל, ברוך השם, יש לו, ברוך השם. פסיעתא דשמיא, ג'רוסלם פוסט, גם אמריקן קהיר, גם יש לו, ברוך השם. הכל, הכל בסדר. פרסום יש, כסף אין, רעב יש. אשתו אצל פארוי. נו, עכשיו מה? הבטחת לילדים, איך זה מסתדר? מה אומר אברהם אבינו? לא יודע, מה אני יודע. קדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אוקיי, מה שהוא רוצה שיעשה, אני לא יודע שום דבר, אין לי שאלות, הכל בסדר.
יפה מאוד. חוזר בחזרה מבית פרעה, למה? כי פרעה בא מלאך ושרה אומרת זה וזה וזה ומטפל. מה אומרת התורה? אחרי שהיה אצל פרעה, מה כתוב בפסוק? שהקדוש ברוך הוא, מה פרעה נתן לו? ברוך השם, ולאברהם היטיב בעבורה, והיא לו צאן ובקר, ברוך השם, נתן לו פרעה, ברוך השם, מה שאתה רוצה, בסייעתא דשמיא, מילא לו את כל טוב סלע. כך כתוב בחז"ל, וככה מביאה התורה בפסוק בהרחבה גדולה. אומרת התורה, ויעל אברהם ממצרים ובאשתו וכל אשר לו, ואברהם כבד במקנה, בכסף ובזהב, ברוך השם, עכשיו מגיע העניין הזה של מה? אברך לך בממון, ברוך השם, עכשיו מתחיל הבוכתות לצאת החוצה. נפלא ביותר. יוצא כל הבוכתות החוצה, איפה כתוב בחז"ל? וילך למסעיו, אומר רש"י, מה? שלח ופרה הקפותיו. איזה הקפותיו? איזה הקפותיו? אברהם אבינו נשאר חייב באיזה מקום? אתם מכירים מקום שנותנים לך לישון בלי כסף? תגידו לי, אתם מכירים בית מלון שנותנים לישון, אתם מכירים מסעדה שנותנת אוכל בלי כסף? אין דבר כזה, או כרטיס אשראי, במלון אתה נותן את זה עוד קודם. אתה נותן לו לפני שאתה הולך לישון. מה שנקרא, במונית אתה משלם בסוף, באוטובוס לפני שעלית אתה כבר משלם. אפילו אם יש לו פנצ'ר, אתה נשאר שם, שילמת כבר. מונית בסוף, מלון אתה נכנס, דבר ראשון כרטיס. מי פורע איזה הקפות, על מה אתה מדבר איתי? אומרים המפרשים, אתה יודע מה הקפות? כל אלה ששאלו את אברהם אבינו, הלו אברהם, מה? אמרת לי שיהיה לך כסף, איזה כסף? בבקשה, הנה, אתה רואה? הוא פרה את כל המקומות שאנשים שאלו אותו שאלות, הוא עבר שם במקום לענות להם תשובות, בבקשה. נשארתי חייב לך תשובה, עכשיו יש תשובה. ברוך השם, עכשיו הוא מבין איזה פרסום, התגדל שמו בעולם, שהייתה שרה אצל פרעה, ומה קרה? מה אמר כתוב הפסוק, אומרת התורה, וינהגה השם את פרעה נגעים גדולים ואת ביתו דבר שרה יש את אברהם. מה אומר רש"י? על פי דיבורה אומרת המלאך זה תח מכניס, ברוך השם, יש ברוך השם פרסומת, עכשיו יודעים, האישה של אברהם אומרת המלאך למי להכניס מכות. יש פרסום ברוך השם, עכשיו זה ברוך השם הגדלה שמך, עכשיו יהיה ברכה. מה חסר? ילדים ברוך השם שחררו, לא נגע בה ברוך השם, חזרה הביתה בסייעתא דשמיא. יוצא כשאברהם הגיע לארץ ישראל, היו לו שלוש שאלות. גם לא פרסום, גם לא ממון, גם לא אישה. אין לו שום שאלה, הוא לא שאל הקדוש ברוך הוא שום שאלה. מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל טוב. למה? וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. אני לא כפוף לשום הבטחה. הקדוש ברוך הוא הבטיח, ירצה ייתן, לא ירצה לא ייתן. אני וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. מה שהוא אומר אני עושה, לא שואל שאלות. נכון, תמוע לי, אבל לא שואל שאלות. רבותיי, אתם יודעים מה הניסיון האחרון? ניסיון אחרון בלך לך. מה יש בניסיון האחרון? הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק ועלהו לעולה. מה? קח נא את בנך? אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרע, עכשיו אתה אומר לי לעולהו לעולה? מה התשובה? אברהם לא שואל שאלות. שם עצמו כאילם, אומרים חז"ל, אומר אברהם, ריבונו של עולם, יכלתי לשאול אותך. מה יכלתי לשאול אותך? אמש אמרת לי, כי ביצחק יקרא לך זרע, עכשיו אתה אומר לי, עלהו לעולה, איך זה מסתדר? אומרים חז"ל, אמר אברהם אבינו, שמתי את עצמי כאילם, לאשר לא יפתח פיו, ריבונו של עולם, יבוא ראש השנה. כאשר אתה תדון את הילדים שלי בראש השנה או ביום כיפור, תזכור, יכלתי לדבר ולא דיברתי. תזכור כשיבואו המקטרגים, תזכור את זה, אל תקבל דברי קטגוריה. זה הבקשה של אברהם אבינו, לא שאלתי. רבותיי, איזה ניסיון יותר קשה? שלוש שאלות שהיה לו בהתחלת לך לך, או שאלה אחרונה שהיה לו בסוף? אחרונה או ראשונה? בראשונה הוא כבר ראה שמה, שהשאלות שהיה לו נפטרו אחרי כמה דקות, אחרי כמה שעות. לקחו את אשתו, אמר, מה, יש ילדים? אחרי שלוש שעות משחררים אותה, לא נגע בה, חטף מכות, והוא יצא עם פיצויים. יוצא שמה? שכל השאלות התפוגגו אחרי כמה שעות. בניסיון האחרון, מה השאלה שיש לו? אמש אמרת לי, כי ביצחק יקרא לך זרה, היום אתה אומר לי, עלה הוא לא עולה. בהתחלה היו לו שלוש שאלות, עכשיו יש לו רק שאלה אחת, איזה ניסיון יותר קשה? ראשון או אחרון? חז"ל, אני לא יודע איזה ניסיון יותר קשה. לא יודע. למה לא יודע? כי בראשון היה לאברהם שלוש שאלות, ולא היה לו תשובות עד אחרי כמה שעות או כמה ימים. בהתחלה שהיה רב, לקח כמה ימים עד שאברהם אבינו הגיע לשם. אברהם אבינו לא היה במצרים יום, יומיים, שעה, שעתיים. הוא היה זמן במצרים.
אחרי זה הוא חוזר בחזרה לארץ ישראל, נפטרים כל השאלות כולם. נפטרים כל השאלות כולם, אז אברהם יש לו כבר תשובה. שכל השאלות שהיו לו התפוגגו אחרי 3 חודשים, הכל קיבל מענה. אז הניסיון האחרון שלך לך אל הר המוריה, אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לחזר, עכשיו אתה אומר לי על הלאה ולא עולה, מה יתברר עכשיו? יתברר שזאת לא שאלה בכלל. אני לא מבין כרגע. אתה לא מבין, גם אז לא הבנת. גם אז לא הבנת. שמחת על הקודש ברוך הוא שמה שהוא עושה, זה בסדר. אז גם עכשיו אותו דבר. אלה הדברים שיש לנו כאן בניסיון ראשון, ניסיון אחרון. בא הספר סוכת דוד ואומר יסוד אדיר. רש"י כותב, לך לך להנאתך ולטובתך. אותו דרשה של הנאתך וטובתך יש לך בלך לך אל ארץ המוריה. אותו דבר. מה זה לך לך להנאתך וטובתך? אומר השפתי חכמים, לך לך להנאתך, מה הנאה? הנאה שהודיע טבעך בעולם. ולטובתך שאשך לגוי גדול, יהיו לך ילדים. אותו אלך לך יש גם בסוף, מה? הגדלה שמך, יהיה לך שם מפורסם, וחוץ מזה יהיה לך ילדים, אבל יש לו כבר ילדים. אומר הספר סוכת דוד, זה פירוש הדבר, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? ואשך לגוי גדול. ברוך השם, בשבוע הבא אנחנו נלמד, אברהם אבינו זכה לבן בן כמה? בן 100. אומר בעל הטורים בפרשה, לך לך, כמה זה לך לך בגימטריה? 100. בגיל 100 יהיו לך ילדים. 100, אומר בעל הטורים, לך לך, בגיל לך לך, יהיו לך ילדים. מה שאמרת לך ואשך לגוי גדול, בלך לך. ב-100 יהיה לך את הילדים. נפלא ביותר. אומר הסוכה דוד, ונולד לו יצחק אבינו. זה אשך לגוי גדול? יצחק אבינו לא יכול ללדת. יצחק אבינו לא היה בר הולדה. אומר הזוהר הקדוש, לא היה בר הולדה. למה? הוא אומר הזוהר, כי הוא נולד עם נשמה של נוקבה. לא יכול ללדת. לא יכול. מה קרה בעקידה, אומר הזוהר? הוא שכב בעקידה, פתאום אברהם אבינו נטל את הסכין, מרוב פחד. פרחה נשמתו של יצחק אבינו. פרחה נשמתו, ומה קרה? חזרה הנשמה שלו. פתחו מלאכי השרת ואמרו, ברוך אתה השם מחיי המתים. יצחק אבינו מת. מת ופרחה נשמתו, נכנסה נשמה חדשה. איזה נשמה נכנסה? דוחרה. איפה הנשמה של הנוקבה? איפה הלכה? נכנסה בתוך העיל. תוך העיל. לקח אברהם אבינו את העיל ושחט אותו תחת יצחק בנו, שלקחו את האפר של יצחק ואלו אותו למרום. מה אומר רש"י בפרשת בחוקותיי? לא נאמר זכירה אצל יצחק אבינו. למה? כי אפרו צבור לפניו. איזה אפרו? העיל. אבל העיל הזאת היה עם נשמה של מה? של נוקבה. אז זה יצחק אבינו. אז הוא נמצא למעלה. נפלא ביותר. רבותיי, יוצא שמה? מתי התקיימה ההבטחה של ואשך לגוי גדול? מתי היא התקיימה? היא לא התקיימה כשיצחק נולד. למה? כי יצחק נולד מתי? כשהוא היה בן 100. מתי יצחק קיבל נשמה של זכר? מתי זה היה? בגיל 137, כשהוא היה בן 37. אז עכשיו מתחילה הברכה של אשך לגוי גדול. עכשיו הוא יכול ללדת. לפני זה הוא לא יכל ללדת. אז מתי מתקיימת ההבטחה של ואשך לגוי גדול? בלך לך אל הר המוריה. יוצא שניסיון ראשון בלך לך, שמה? מה היה הניסיון? לך לך? לך לך מארצך? למה? שואשך לגוי גדול. בגיל 100 התקיים, בלך לך התקיים. התקיים בלך לך, אבל הוא לא יכול ללדת, אז מה אשך לגוי גדול? צריך לעשות עקידה. ובעקידה מה יהיה? תפרח נשמתו. וניכנס בו נשמה של... של זכר. עכשיו יכולה להתקיים ההבטחה של אשך לגוי גדול. אומר הספר סוכת דוד, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך. מה זה ניסיון אחרון? ההשלמה של הניסיון הראשון של לך לך ואשך לגוי גדול. מתי התקיימה? בלך לך אל ארץ המוריה, כאשר הנשמה של יצחק אבינו פרחה והוא קיבל נשמה של זכר, עכשיו ואשך לגוי גדול. לאחר הדברים האלה, רבותיי, אנחנו יכולים עכשיו להתחיל להבין מה זה ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך. רבותיי, בוא נראה דבר נפלא ביותר. רבותיי, האבא היחידי שנקרא בשם ידיד הוא אברהם אבינו. אני אומר את זה בערבון מוגבל, כי אם תראו לי רש"י במסכת שבת בדף קוף למצאים, תראו לי אחרת, אני מקבל. אבל כולנו מכירים גמרא במסכת מנחות. כשנחרב בית המקדש, אומרת הגמרא מנחות נ"ג, מצאו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו שהוא עומד בבית המקדש.
אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה לידידי בביתי? מה עושה כאן הידיד שלי? אומר לו, יאל עסקי בוני, באתי על העסקים של הילדים שלי שנחרב להם בית המקדש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בונכו חטאו, הבנים שלך חטאו. אומר לו, ישמע בשויגג, אולי הילדים שלי חטאו בשוגג. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עשותה מזימתה. אומר לו, שמע מיותן חטאו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, רבים, היה לך לזכור ברית מילה? שואל אברום אבינו, זה הרי שלי ברית מילה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בשר קודש יעברו מעליך. אומר לו אברום אבינו, שמע אם המתנת להם היו חוזרים בתשובה. אומר לו, הכירה תיך יעשתה לא יזיעה מישראל, עשה עבירות בשמחה, כמו בעגל, מה כתוב, מה וייר את הריקודים ואת המחולות, הם שמחו בעבירה. אחד שעושה עבירה צועק אוי, יש סיכוי שיחזור בתשובה. אחד שרוקד שהוא עושה עבירה, אין סיכוי. יפה מאוד. אז איך קוראים לו? לאברום אבינו, מה לידידי בביתי? אומרת הגמרא, מנוחת דף נ"ג, אומרת הגמרא, יבוא ידיד בן ידיד, ויבנה ידיד לידיד, בחלקו של ידיד, ויתכפרו בו ידידים. שואלת הגמרא, מה הפשט בפסוק בממרה הזאת? יעבוד ידיד, זה שלמה המלך, שלמה המלך נקרא ידיד, שנאמר, ויקרא שמו ידידיה, בן ידיד, בנו של אברום אבינו, שנאמר, מה לידידי בביתי, ויבנה ידיד, זה בית המקדש. דכתיב מה ידיד ושמשכנו יסכו, לידיד זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר השיר עונו לידידי, בחלקו של ידיד זה בנימין, שנאמר מה? ובנימין אמר, ידיד השם ישכון לבטח עליו, והתכפרו בו ידידים, מי זה? כנסת ישראל, דכתיב, נתתי את ידידות נפשי בכף אויביה, נפלא ביותר. מהאבות הקדושים, היחיד שקיבל שם ידיד מי הוא? אברהם. מהשבטים הקדושים, היחיד שקיבל ידיד מי הוא? בנימין. מהמלאכים שקיבל ידיד מי הוא? שלמה. יפה מאוד. אברהם נקרא ידיד. בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולם בבנים זכרים בעזרת השם. וכשנולד בן זכר עושים לו ברית מילה. שבוע הבא ברית מילה של יצחק אבינו, פרשת ויירו, ברית שמילה, שבת זה ברית שמילה של אברום אבינו בגיל 99, של ישמעאל בגיל 13. שבוע הבא זה ברית מילה של יצחק אבינו. יצחק אבינו בברית שלו הוא הראשון שנמול לגיל 8 ימים. אדם שזוכה למול את הבן שלו מברך שתי ברכות. מה הוא מברך? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קדישנו מצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, ואחר מכן שהחיינו. לאחר שמלים אותו יש ברכה שמברכים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידש ידיד מבטן וחוק בשערו שם וצאצאיו חתם בעוד ברית קודש, על כן בשכר זאת אל חי חלקנו צורנו וגאלנו. צורנו צווה או ציווה, שתי גרסאות, להציל ידידות שערנו משחת, למען בריתו אשר שם בבשרנו, ברוך אתה השם קורא את הברית. נפלא. מי זה ידיד, מי זה אשר קידש ידיד מבטן? מי זה? אברהם. הוא קדוש מבטן? הוא רק בן 3 הכיר את בורו, בן 48 הכיר, זה קדוש מבטן. אומר רש"י, במקום זה יצחק. אומר רבנו תם, לא זה אברהם. אז מה זה קידש ידיד מבטן? כתוב לגבי ירמיהו, כתוב, בטרם אצרך בבטן ידעתיך, אשר בחרת באברהם קדוש ברוך הוא בחר בו, זה נקרא קידש ידיד מבטן. נפלא ביותר. למה אברהם אבינו נקרא בשם ידיד? למה היחידי שנקרא בשם ידיד מאבות הקדושים הוא אברהם אבינו? מה הוא פחות מיצחק שהסכים להקד על גבי המזבח? מה מונח כאן? רבותיי, בקצרה, הזמן מאוחר. המשנה באובס, אומרת המשנה בפרק ו' באובס, אומרת המשנה, חמישה קניינים קנה הקדוש ברוך הוא באוילומוי. הקדוש ברוך הוא קנה בעולם חמישה קניינים. מה הם הקניונים? מה? תוירו, שמיים וארץ, אברום אבינו, ישראל ובית המקדש. אין לנו אפשרות להסביר למה זה קנה. הקדוש ברוך הוא לא קונה שום דבר, למרות שאנחנו אומרים 3 פעמים ביום, גומל חסדים טובים וקונה הכל. מה זה השמיים קניין אחד? התוירו קניין אחד? חמישה קניינים, תגיד. תוירו, שמיים וארץ, אברום, ישראל, בית המקדש. לא, תוירו קניין אחד, שמיים וארץ קניין אחד, אברום קניין אחד. מה, שמה צריך קניין אחד? תגיד כל החמש ביחד, אז תגיד, טוב. כל השאלות האלה נפלאות. רבותיי, אברום קניין אחד. מאיפה אתה יודע שאברהם הוא קנה אותו? דכתיב, ויברכהו ויאמר, ברוך אברהם לכל עליון, קונה שמיים וארץ. מה כתוב כאן בפסוק? מי קונה שמיים וארץ? מי קונה?
ברוך אברהם לכל עליון, קונה שמיים וארץ. מי הקונה שמיים וארץ? הקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו. הלו, אתם מרים עוד? ברוך אברהם, מי אמר את זה? מלכי צדק, מלך שלם, חוזרים בחזרה מהמלחמה של ארבעת המלכים, הוא מביא לו לחם ויין, ומברך אותו. מה אברהם מברך אותו? ברוך אברהם לכל עליון, קונה שמיים וארץ. אז הוא ברך אותו, נכון? מי קונה שמיים וארץ? אברהם, מה הקדוש ברוך הוא? מי קונה? אברהם קונה! מאיפה אני יודע? הפסוק הבא, הוא מברך את הקדוש ברוך הוא. הוא ברוך כל עליון אשר מגן צריך מידיך. יש ברכה לאברום, יש ברכה לקדוש ברוך הוא. אברום הובינו. אברום הובינו זה ברוך לכל עליון. מה פתוב בפסוק? ברוך אברהם לכל עליון קונה שמיים וארץ. אברום הובינו יקנה לקדוש ברוך הוא שמיים וארץ. מה הוא יקנה לקדוש ברוך הוא? אברום מניין שנאמר ויבחה וביומר ברוך אברום לכל עליון קונה שמיים וארץ. בעזרת השם מחר בלילה. בעזרת השם, ליל שבת קודש, אם אתם זוכרים משבוע שעבר, אחרי שגומרים תפילת 18, אומרים ויחולו, מה אומרים? אין שבע, נכון? ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, הכל הגדול, הגיבור והנורא, כל עליון, קונה שמי וארץ. את ספרדים מכניסים גם רחמים באמצע. קונה ברחמיו שמי וארץ. רבותיי, זה מעין שבע או מעין 19? זה מעין שבע, איפה אתה מכיר בעין שבע קונה שמיים וארץ? אתם מכירים כזה דבר? בסידורים שלי אין. אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, הכל הגדול, הגיבור והנורא, כל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל. לאקה בשבת נפסק העניין? שבת חדש. מה? קונה מה? במקום זה? קונה ברחמיו שמיים וארץ. למה לא גומל חסדים טובים וקונה הכל? מה קרה? מה השתנה? לא יודע, 70 שנה אני אומר, נשאר לי עוד 50. בסדר. אומרים שיהיה זה בפנים, הכל בסדר. זורם, זורם. זה משתדר עם המנגינה גם. למה אתה אומר קונה שמיים וארץ? לא יודע, אני אומר, כתוב אני אומר. תחשוב מה אתה אומר. לא, לא חושב. רבותיי, אז מי קונה שמיים וארץ? הקדוש ברוך הוא אברהם אבינו. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. הכל הגדול, הגיבור והנורא, הכל עליון. קונה שמיים וארץ. אז מי קונה? הקדוש ברוך הוא אברהם אבינו. אני רואה אתם כבר בליל שבת. איפה אתם? קונה הקדוש ברוך הוא אברהם אבינו. קונה הקדוש ברוך הוא כאן. בברכה של מלכי צדק, מלך שלם, מה כתוב? ברוך אברהם לכל עליון, שם הוא אומר, הוא קונה שמיים וארץ. אז תחליט מי קונה שמיים וארץ. רבותיי, חמישה קניינים קנה הקדוש ברוך הוא בעולמו. מה הקניין הראשון? תורה. מה הקניין השני? שמיים וארץ. הקניין שלו נאמר, כה אמר השם, השמיים כיסי והארץ אדום רגליים, ואחרי זה נאמר, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, מלה הארץ, קנייניך. יפה מאוד. אז הקדוש ברוך הוא קונה שמיים וארץ, ואברהם קונה שמיים וארץ. מה זה? מה הולך כאן? רבותיי, אני רוצה לומר תשובה אחת נפלאה. כשהמגיע מלכי צדק מלך שלם, מברך אותו, ברוך אברהם לכל עליון קונה שמיים וארץ. אחרי זה מגיע מלך סדום. מגיע מלך סדום? מה אומר מלך סדום? תן לי את הנפש ואת הרכוש, קח לך, נכון? מה אומר לו אברהם אבינו? הרימותי ידי כל אל כל עליון, קונה שמיים וארץ. הוא מרים את הידיים לקדוש ברוך הוא קונה שמיים וארץ. מה הקדוש ברוך הוא קונה שמיים וארץ? מה קרה כאן קונה שמיים וארץ? התכלית, אברהם קונה שמיים וארץ, והקדוש ברוך הוא קונה שמיים וארץ. רבותיי, כדי להסביר את הדברים, עוד פסוק אחד, בעזרת השם, בפרשת חיי שרה. פרשת חיי שרה, שולח אברהם אבינו את אליעזר למצוא שידוך ליצחק אבינו. שים נא ידך תחת יריחי והשביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני וכו'. יפה מאוד. איפה, מה הקדוש ברוך הוא? אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. ויאמר אליעזר, ומה יהיה אם האישה לא אמצא שידוך לבן שלך? לא אמצא. מה יעשה? השב את בנך שמה? אומר לו, מה פתאום? ישמר לך. פן תשיב את בני שמה, השם אלוקי השמיים אשר לקחני מבית אבי. שואל רשי, לא הבנתי, לפני חמש פסוקים, הוא היה אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, מה קרה פתאום? רק חצי אלוקי השמיים. אומר רשי בשם חז"ל, אלוקי השמיים, אומר רשי, ולא אמר אלוקי הארץ ולמעלה אמר, והשביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. אומר לו, עכשיו הוא אלוקי השמיים,
אבל כשבאתי מבית אבי, מה הוא היה? רק אלוקי השמיים. ואני הרגלתי בפי הבריות שהוא אלוקי הארץ. עכשיו הוא אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. אבל שבאתי בהתחלה, שבאתי לארץ ישראל, מה הוא היה? רק אלוקי השמיים, אף אחד לא ידע ממנו. מי ידע? אני עברתי מקום למקום ואמרתי, רבותיי, יש מנהיג לבריאה. יש מי שמנהיג, המנהג הוא לומר בחסד, ובריאו שובר רחמים, הוא מוריד גשם ומוריד טל, הוא נותן ומשפיע חיים, הכל הקדוש ברוך הוא. אני הבאתי את כולם להכרה שיש קדוש ברוך הוא. אני הקניתי לקדוש ברוך הוא שמיים וארץ. היום כולם יודעים שיש קדוש ברוך הוא ומנהיג שמיים וארץ. רבותיי, הקדוש ברוך הוא, כך כתוב בפסוק, קדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה ביד שמאל, הוא ברא את העולם הבא ביד ימין. כך אומרת הגמרא במסכת כתובות. אומרים חז"ל, גדולים מעשי צדיקים יותר ממעשי שמיים וארץ. במעשי שמיים וארץ כתיב מה? אף ידי יסדה ארץ וימיני טיפחה שמיים. ואילו במעשה ידיהם של צדיקים כתיב, מכון לשבטך פעלת השם. מה זה מכון לשבטך פעלת השם? מקדש השם כוננו ידיך. אומרים לך, זה הגדולים מעשי צדיקים כוננו ידיך. בית המקדש נבנה בשתי ידיים. העולם הזה איך נברא? השמיים נבראו במה? ביד ימין. ואילו מה? הארץ נבראה ביד שמאל. זה מה שכתוב, וימיני טיפחה שמיים. והארץ נבראה, מה כתוב בפסוק? אף יתי עשתה ארץ, זה שמאל. פירוש הדבר שהשמיים וכל צבא ביד ימין של הקדוש ברוך הוא, והעולם הזה וכל צבא מה? ביד שמאל. רבותיי, מה נקודת החיבור של השמיים והארץ? איפה נשקי שמיה וערה? איפה הם נושקים ביחד? אתם יודעים איפה הם נושקים ביחד? בבית המקדש הם נושקים ביחד. שם נושקים שמיים וארץ. למה שם נושקים שמיים וארץ? אתם יודעים למה? כי אתה לוקח, אנחנו נקרא את זה בפרשת ויצא בעזרת השם. יעקב אבינו חולם חלום, מה הוא רואה? והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. אומר רש"י, תחילת הסולם איפה? בבאר שבע. וסוף הסולם איפה? בשמיים. ואמצע הסולם איפה? איפה? בהר המוריה. הר הזה, שם נמצא. שואל המהר"ל, מה אכפת לך איפה? מה אכפת לך איפה האמצע? אתה רוצה לדעת איפה הוא מתחיל, איפה הוא נגמר? מה זה אמצע? אומר המהר"ל, אתה יודע מה זה אמצע? אמצע זה חיבור של שמיים וארץ, שם נשקי, שמיה וערה, שם מתנשקים שמיים וארץ. זה נקודת החיבור. למה? כי אתה לוקח בהמה שהיא ארצית, ואתה לוקח סולת, ואתה לוקח מים, ואתה לוקח שמן, ואתה לוקח יונים, ואתה לוקח תורים ובני יונה, הכל מעלה על המזבח וזה עולה לריח ניחוח להשם. שם מתנשקים הארץ מלמטה, עם השמיים למעלה, שם זה נקודת החיבור של מה? של שמיים וארץ. אם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הבא ביד ימין, יד, כמה זה יד? 14. ויד שמאל הוא ברא את העולם הזה, כמה זה? יד. כשאתה מגיע לחיבור של שני הידיים ביחד, איך קוראים לזה? ידיד. ידיד זה חיבור של שתי ידיים. אברהם אבינו, מה עשה? הוא בא לארץ ישראל, אומר את התורה, תגיד, הייתי רק, הקדוש ברוך הוא היה רק אלוקי השמיים. אף אחד לא ידע ממנו. מה אני עשיתי? וישביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. הרימות ידי אל עליון, קונה שמיים וארץ. היום כולם יודעים שהקדוש ברוך הוא על שמיים וארץ ביחד. למה? כי הראיתי לכולם שנשקי שמיה וערה. הראיתי לכולם שאפשר לחבר את העולם הזה עם העולם הבא. העולם הזה בר חיבור. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשבאת לפה, אף אחד לא ידע שיש אלוקי הארץ. והשביעך בהשם אלוקי השמיים, כולם ידעו רק משמיים. מי זה? מי גילה את העניין הזה שיש אלוקי השמיים ואת הארץ? מי זה היה? אברום אבינו חיבר את מה? את העולם הזה עם העולם הבא. מי שמחבר את העולם הזה עם העולם הבא, איך קוראים לו? ידיד. ידיד. זה השם של אברום אבינו. אברום שחיבר שמיים וארץ נקרא בשם ידיד. אומרים חז"ל, ניסיון ראשון בלך לך, למה הקדוש ברוך הוא שלח אותו לארץ ישראל? למה הוא שלח אותו? מה אומר אברהם אבינו? כשבאתי לפה, מה היה? אומר אברהם אבינו, אף אחד לא ידע ממנו. אף אחד לא ידע מה ידעו, שאלוקי השמיים. ועכשיו מה?
עכשיו כולם יודעים ברוך השם, שמה? שהוא אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. אז מה עשה אברהם אבינו? הראה לכולם שיש חיבור בין אלוקי השמיים אל הארץ. הוא לא נמצא רק בשמיים, הוא איתנו בכל רגע ורגע, בכל שעה ושעה, הוא הולך איתנו, מסתובב איתנו, חי איתנו, מנווט את דרכנו, משגיח עלינו, מציץ מן החרקים. אברהם אבינו השריש לכולם שיש חיבור, יש לינקג' בין אלוקי השמיים לאלוקי הארץ. איך קוראים לחיבור הזה? לחיבור הזה קוראים ידיד. זה מה שהוא אמר, הרימותי ידי אל השם כליון, קונה שמיים וארץ. הקניתי לקדוש ברוך הוא שמיים וארץ. אני זאת שהראיתי לקדוש ברוך, הראיתי לעמים שיש חיבור של שמיים וארץ. מה שילם לו הקדוש ברוך הוא? אתם יודעים מה הוא שילם לו? ניסיון ראשון בלך לך, אמר לקדוש ברוך הוא, לך לך, תפחיץ את השם שלי בכל ארץ ישראל. שלא יהיה אדם בארץ ישראל, שלא ידע מי זה הקדוש ברוך הוא. הלך אברהם מעיר לעיר, ממקום למקום, בשביל מה? כדי להפיץ את דבר השם בעולם. עכשיו אומר אברהם אבינו, כשבאתי הוא היה אלוקי השמיים, עכשיו הוא גם אלוקי השמיים וגם אלוקי הארץ, כולם יודעים ממנו. הלך אברהם ומה עשה? הרימותי ידי אל השם כליון, קונה שמיים וארץ. אני הקניתי לקדוש ברוך הוא, הקניתי לקדוש ברוך הוא, נתתי לקדוש ברוך הוא את כל יושבי הארץ הזאת, שכולם ידעו שיש דבר כזה שנש כשמיה וערה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך. מה הניסיון האחרון? לך לך אל ארץ המוריה. מה יש בארץ המוריה? מה קורה בארץ המוריה? הקדוש ברוך הוא מראה לו, אשר יאמר היום בהר השם יראה. אומר רש"י, במקום הזה לעתיד לבוא יקריבו קורבנות לקדוש ברוך הוא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה חיברת לי שמיים וארץ, אני אראה לך את נקודת החיבור של שמיים וארץ. ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך, שהקדוש ברוך הוא הראה לו, בוא אני אראה לך איפה נושקים שמיה וערה ביחד, איפה הם מתחברים. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר טוב. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, אבן מרגלית יקרה הייתה לאברהם בצווארו, שכל הרואה אותה היה מתרפא. מה אומר רבנו בחיי? מה אומר הרשב"א? כל מי שהיה חולה נפש והיה עובד עבודה זרה, אברהם משפיע עליו. למה זה בצווארו? למה צווארו? הוא היה משכנע אותם בכוח הדיבור שלו. היה משכנע אותם, פה מפיק מרגליות, נפלא ביותר. על פי מה שאמרנו עכשיו, שהקדוש ברוך הוא הראה לו את נקודת החיבור, של מה? של שמיה וערה, איפה זה יהיה, בער השם יראה, שם הענן מגיע, שם זה יתחבר. אברהם אבינו הולך עם האבן בצוואר, אתם יודעים למה קוראים, איך קוראים לבית המקדש? איך קוראים לבית המקדש? צוואר. כמגדל דוד, צוואריך. שבנימין פוגש את יוסף, מה כתוב? ויבק על צוואריו עוד, שואלת הגמרא, וכי כמה צווארים היו לו לבנימין? אומרת הגמרא על שתי בתי מקדשות שנקראים בשם צוואר. מרגלית הייתה תלויה לאברהם אבינו בצווארו. למה בצווארו? כי השכר שקיבל אברהם אבינו, הזה שבאמצעות הדיבור שלו הוא קירב כל כך הרבה אנשים לעבודת הבורא, אבן הייתה לו בצווארו, הראה לו הקדוש ברוך הוא, אשר יאמר היום בהר השם יראה. אם אלה הדברים רבותיי, שואל הבעל הטור, אם תגיד, אברהם אבינו מגיע לארץ ישראל, מאיפה הוא יודע איך ללכת? ימין, השמאל, הישר, יו טרן, איך הוא ידע איך ללכת? סימן שהיה לו וייז, לא? איך הוא ידע איך ללכת? אומר בעל הטורים. אומר, היה לו עננים, כך אומר בעל הטורים, היה עננים. כך כותב בעל הטורים בתחילת הפרשה. אברהם קם בבוקר, הסתכל על הענן, אומר ענן, ימינה, שתיה קשה, סובב את החמור, רודרוב, ימינה. הוא עושה יו טרן, חוזרים, הסתכל בעננים. כמה שנים הלך אברהם אבינו אחרי העננים? עד הר המוריה. כמה שנים זה? 62 שנה. 62 שנה אברהם הולך לעננים. מה קרה בהר המוריה? וירא את המקום מרחוק. מה הוא ראה? ראה ענן קשור על ההר. אמר אברהם אבינו, אם הוא קשור, סימן שמה? כאן תחנה סופית. הגענו, הסתיים. איך עושה ההוא במטוסים בנתב"ג? הסתיים. עכשיו הגעתי אל המקום שהקדוש ברוך הוא אמר, לך לך, תלך, תלך, עד מתי? ולך לך, עד מתי? עד הר המוריה.
ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך, מתחילים בלך לך מארצך ומסיימים בהר המוריה. זו תהליכה שהקדוש ברוך הוא מוליך אותו. אם אתה תקרב יהודים לעבודת השם, אם אתה תחבר יהודים ואתה תקנה להם שמיים וארץ, אני אראה לך את המקום אשר בעזרת השם ייבנה בית המקדש. זה הר המוריה אשר יאמר היום בהר השם יראה. אברהם רואה ענן קשור, זה נקודת החיבור של נשקי, שמעיה וערה מתחברים ביחד. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה כולנו בעזרת השם לראות בקרוב פני משיח צדקנו בבניין הבית השלישי במהרה בימינו, אמן. אני רק מרד, אני רק אומר ראש הקדוש ברוך הוא לזכי ישראל, לפיכך, עיר בו לנטור המצווה שנאמר, אני חופש המעצית כל...